שלום עליכם. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך המגפה ושומעים על מוטציה בריטית, מוטציה מברזיל, מוטציה כזאת, אחרת, אולי יש שם חדשה, ישראלית מדברים. טוב, רואים שהנגיף משתכלל, וכאילו, מי משכלל אותו? מה קורה פה? התשובה נמצאת בפרשה. בפרשה כתוב שכש... מכת בכורות נקראת מגפה, ועבר השם לנגוף את מצרים. והוא אומר לבני ישראל, אתם תשימו דם על המשקוף, על המזוזות. למה? כי לא ייתן המשחית לבוא לבתיכם לנגוף. מה זה המשחית? משחית, כדי להבין מי זה המשחית הזה, אז נסתכל ונראה, אצל דוד המלך, גם כשהייתה שם מגפה, אז כתוב, וישלח ידו המלאך, ירושלים משחתה, וינחם השם על הרעה, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב, אתה, ערף ידך. הקדוש ברוך הוא אומר למלאך המשחית, יש מלאך משחית, שהוא שלוח מהקדוש ברוך הוא להיות זה שעושה את המגפה. וזה נותן תובנה חדשה להבין שאתה רואה את הנגיפים, אבל יש להם מפקד. אותו דבר כתוב בדברי הימים, כתוב שדוד המלך רואה בעריכות שכתוב, שבעיסה דוד את עיניו, וירא את מלאך השם, עומד בין הארץ ובין השמיים, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. ואז הוא מבין שהפתרון הוא בזה שהוא קונה את הר המוריה. מאוד דומה למה שיש פה בפרשה, שהם מקריבים קורבן, את קורבן הפסח, וזה שעוצר את המשחית. אנחנו צריכים להבין, יש את האנשים שפותרים את הבעיה הפיזית, שזה מייצרים את החיסון פה ואת החיסון שם, אבל צריכים לפתור את הבעיה הרוחנית, כדי לעצור את המפקד של כל הנגיפים האלה, את המשחית, וזה התקרבות יותר אל הקודש, אל קודש הקודשים. דוד לא בנה בית מקדש, אבל הוא קנה את המקום, קנה את המקום וזה עצר את המגפה. גם הם עוד לא בנו בית מקדש, הם רק הקריבו קורבן פסח, וזה עצר מבחינתם את המגפה. אנחנו צריכים עוד צעד לכיוון בית מקדש. זהו.